טוב, שלום וברכה. מה נשמע? אנחנו עוסקים בענייני חטא ותשובה לכבוד הזמן הזה של אלול, דווקא דרך הפרשות הראשונות של התורה, מתוך הבנה ששם הכל מתחיל. כלומר, החטא הראשון הגדול של העולם הוא כנראה מחזיק בתוכו את כל החטאים העתידיים, חטא עץ הדעת, ויותר מזה, כי לא צריך ללמד איך לחטוא, צריך ללמד איך לתקן, לצאת מהחטא, אבל אם מבינים את שורש החטא, מבינים גם איך יוצאים ממנו. וגם התשובות הראשונות שבעולם, דרך איך משתחררים מן החטא, גם זה מופיע שם. אז בפעם שעברה עסקנו בחטא של אדם וחווה, עוד לא מימשנו, לא הגענו עד הסוף, אז אנחנו נזכר, נמשיך משם. בעזרת השם, אני מקווה שנספיק היום גם לעסוק בקין והבל. אז תראו, מה ראינו בקצרה, ממש בנקודות מהירות? ראינו שאחד הגורמים הכי מרכזיים לחטא הוא דווקא תכונה נפשית שמאוד מוערכת אצל הרבה האנשים, התכונה שנקראת פרפקציוניזם, כלומר שאיפת השלמות. לכאורה אנשים פרפקציוניסטים הם אנשים מאוד מצליחנים, הישגיים, מוערכים, העולם החינוכי מדבר בשפה של מצוינות ושלמות ועוד כל מיני דיבורים של כאלה, אבל אנחנו מוצאים, ראינו את זה דרך הדיבור של הנחש ודרך ההסבר המאוד עמוק וחשוב של הרב קוק בשמונה קבצים, ראינו שהנחש מדבר אל חווה בצורה שהיא מאוד טוטלית. כלומר, כשהוא מדבר איתה בהתחלה, הוא אומר לה, אני הבנתי שאתם לא יכולים לאכול מאף אחד מהעצים. אף כי אמר, אלוהים לא תאכלו מכל עץ הגן, ואומרת לו, מה פתאום, אנחנו יכולים לאכול מכל העצים, אבל יש עץ אחד שאסור לאכול ואסור לגעת. כלומר, גם היא עונה לו בצורה טוטלית, אפשר הכל, ומה שאי אפשר, אי אפשר בכלל, אי אפשר לאכול, אי אפשר לגעת, אי אפשר כלום. ואז אומר לה הנחש, שזה לא נכון, שהעץ היחיד שאי אפשר הוא העץ היחיד שהיא צריכה, כי ביום הלכולכם ממנו נפקחו עיניכם והייתם כאלוהים. והייתם כאלוקים הזה הוא היסוד הנפשי של הפרפקציוניזם בעולם, כלומר, זה שאנחנו כבני אדם מסרבים לקבל את החולשות שלנו, את הגבולות שלנו, אנחנו רוצים לשלוט בכל, לדעת הכל, רוצים לחיות לנצח, לא מוכנים לקבל מצבים של מחלות, של קשיים, של חוסר ידיעה, לא מוכנים לחשוב שאני לא יכול להחליט את כל ההחלטות. כל המציאויות הנפשיות הללו הן בעצם רצון להיות כאלוקים. שזה רצון שנובע מזה שהאדם הוא באמת חלק אלוקה ממעל, אנחנו קשורים לריבונו של עולם, אנחנו קרואים איזו מציאות מאוד מאוד שלמה, אבל התפקיד האנושי הוא להיות חלק, להיות שמח בחלקו, לא להיות הדבר עצמו, לא להיות האלוקים בעצמו. היומרה להיות כאלוקים זה בעצם ניסיון להחליף, ננסה להגדיר את זה במילים של התורה, אנחנו נבראנו בצלם אלוקים, אבל אסור לעשות צלם, נכון? יש איסור לעשות צלם, כתוב על טיטוס שהכניס צלם בהיכל. מה זה צלם בהיכל? הרי אני צלם. אם האדם מבין שהוא צלם במובן של צל, במובן של גילוי אלוקי, אבל נמוך. גילוי אלוקי שיכול לשאוף כל הזמן מעלה-מעלה, אז הוא בסדר גמור, אז הוא מודע לצלם האלוקים שבתוכו. אבל אם האדם הוא רוצה להיות הצילום של אלוקים, במובן הזה שאני תמונה שמחליפה. זה כמו שיש דבר מאוד משעשע שהרבה פעמים אנשים עומדים מול תמונה, נגיד תמונת מחזור של החבר'ה, מסתכלים על התמונה, מסתכלים, מה הם מחפשים? את עצמם. ואז יש רגע משעשע שעומד האדם מול התמונה ואומר, מה הוא אומר אז? הנה אני. כלומר, אני אומר לדף נייר, הנה אני. בסדר? זה הרגע שבו אני מתבלבל ביני לבין הצלם, הצילום שלי. ואז אני מתבלבל. כשהאדם מתיימר להיות אלוהים בעצמו, בכוונה אומר שבהי, אז הוא בעצם הופך את הצלם אלוקים במובן של צל וליווי וגילוי נמוך
לאלטרנטיבה. הנה אני, הנה אלוקים, הנה הצילום, ובעצם זה מה שמציע הנחש לחווה, ומאז זה מה שמשחק בנו כל הזמן, הרצון לשלמות, הרצון לשלוט בכל, הדעת הכל, להחליט הכל, להיות בעלי הבית, שבקצה שלו ממילא אין מקום לשני אלוהות בעולם, אז האדם מחליף את ריבונו של עולם. זה לא, אני רוצה להיות מדויק, זה לא בכוונת מכוון, גם חווה פה לא נפלה בכוונת מכוון, הנחש כיוון, אבל היא עצמה ממש, אולי כוונות אחרות לגמרי. אבל היומרה הזאת, הניסיון הזה לדעת הכל, לשלוט בכל, בסופו של דבר מביא את החטא בהכרח. דיברנו על זה שהרבה ילדים עצלנים בעולם הם ילדים של הורים פרפקציוניסטים שטבעו מהם שלמות וטבעו מהם הצלחה מוחלטת וטבעו מהם הכל, וברגע שאני לא יכול הכל, 90 זה כבר לא 100 ו-70 זה בטח לא 100 וזה ממש לא נחשב, ואז יש התרסקות מוחלטת. ואנחנו עצרנו, אז דיברנו על הפרפקציוניזם, על הקינה באלוקים, אבל עצרנו בפעם שדיברנו עוד הרבה, על הרבה דברים, אני לא אחזור, בסדר? עצרנו בשאלה, אחרי שחווה אוכלת מעץ הדעת, היא עושה עוד חטא. מה עוד חטא? שהיא מאכילה גם, היא מחטיאה, בסדר? היא חוטאת ומחטיאה. ולכאורה, כשהיא אכלה, היא אכלה כדי להיות אלוקים. אבל כשהיא אכילה, היא לא אכילה כדי שהאדם יהיה אלוקים. למה? שהרי רגע אחרי שהיא אכלה, מן הסתם, היא בדקה האם היא אלוקים או לא אלוקים, ומה היא גילתה לתדהמתה שהיא נפלה בפח. בסדר? שהיא נשארה בן אדם. אנחנו נראה עוד מעט מה היא גילתה יותר מזה שהיא נשארה בן אדם, אבל יש... בוודאי גילתה שהיא לא אלוקים, ובכל זאת היא נותנת לאדם לאכול. והשאלה, למה? והתשובה מופיעה במדרש רבה, אבל רש"י מביא אותה בקצרה. כתוב כך, ותיתן גם לאישה שלא תמות היא ויחיה הוא וישא אחרת. מעניין. למה היא נותנת לה לאכול? כדי שלא ייווצר מצב. מכירים את המשפט שאומרים החבר'ה, מי שאוכל לבד מת לבד? זה המקור. מדרש רבה, שלא... עוד פעם אני מקריא, נעלם לי, שלא תמות היא ויחיה הוא, מי שאוכל לבד מת לבד, נו בסדר אז מה, וישא אחרת. כלומר יש פה, איזו מידה זאת? קנאה. הקנאה באלוקים הייתה מאוד דומיננטית, אבל הקנאה בכלל משמשת כמוטיב מרכזי מאוד מאוד מאוד, מידת נפש מרכזית ששותפה בחטא הזה. נתחיל מההתחלה עוד פעם. מה כתוב? ויהי אדם ואשתו ירומים ולא יתבוששו, נכון? והנחש שיערו מכל חיית השדה, אשר עשה השם אלוקים. מה זה? אומר המדרש, מדרש רבה, ללמדך מדוע בא הנחש בעצה הזו, ראה את האיש ואת אשתו שהם עירומים והתאווה לה. בעצם הכל התחיל מזה שהנחש קינה באדם על זה שחווה היא שלו, והוא רצה להשיג אותה, ואז הוא אמר, אני אחתי אותו, אחתי את האדם בעץ הדעת, הוא ימות ואני אקח את חווה. כך המדרש אומר. אז זה התחיל בקנאה, וזה המשיך בזה שהנחש אומר לחווה, שמגרה בה את הקנאה באלוקים, את יכולה להיות אלוקים, את יכולה להיות אלוקים, מעורר בה את הדבר הזה. וזה עובר דרך זה שכשהוא מסביר, לנחש הרי יש פה איזה תיאוריה, מה התיאוריה אומרת? שהקדוש ברוך הוא אכל מעץ הדעת, מן העץ הזה אכל וברא את העולם, כך אומר המדרש. ולכן אם אתם תאכלו מהעץ הזה, גם אתם תבראו את העולם, גם אתם תהיו אלוקים. אבל יש לו תיאוריה שהקדוש ברוך הוא, למרות שהוא יודע על סגולותיו הנפלאות של עץ הדעת, הוא מונע מאדם וחווה לאכול. למה? למה? שלא יהיו כמו, איזו מידה זאת? קנאה. הקדוש ברוך הוא מקנה לכבודו, זה כתוב גם זה במפורש, אני אקריא מרש"י. בוא נקריא קודם כל את מה שאמרתי קודם. והנחש שיערו מה העניין זה לכאן, אלא ללמדך מאיזו סיבה קפץ הנחש שלהם, ראה אותם מרומים ועסוקים בתשמיש להן כל ונתאווה לה. זה שלב ראשון. שלב שני, כי יודע, כי ביום אכולכם ממנו ונפקחו עיניכם והייתם כאלוקים, אומר רש"י, כל אומן
שונא את בני אומנותו. מן העץ אכל וברא את העולם. כלומר, אומר הנחש לחווה, אלוקים הוא קנאי, הוא קנאי לכבודו. הוא רוצה בעלות, בלעדיות על האלוקות, על השליטה בעולם. והוא יודע שהסגולה נמצאת בעץ הזה, זה לא ממנו. אם תקחי את זה, אז תשברי את זה. אבל בעצם איך זה עובד? או נלך עוד צעד, ואז אמרנו, למה האישה נותנת לאדם לאכול מעץ הדעת? מפני שהאישה, האישה נותנת לאדם לאכול, מפני שהיא מקנה באותה אישה שתתחתן במקומה עם אדם כשהיא תמות. כלומר, הקינה הזאת חוצת עולמות. גם כשהיא חושבת בעולם הזה, גם כשאני אהיה בעולם הבא, אני לא אוכל לשאת את אותה אישה שתחליף אותי בעולם הזה, ולכן היא עושה את הפעולה הזאת. כלומר, בפעם שעברה דיברנו בעריכות על הפרפקציוניזם כמוקש, ואמרנו שגם הוא פועל יוצא של קנאה, והפעם אנחנו רואים שהקנאה יושבת ממש ביסוד. מה זה קנאה? קנאה, כתוב, כתוב חיי בשרים לב מרפא, ורקב עצמות קנאה. כלומר, הקנאה היא מציאות נפשית שהעצמיות שלך, העצם שלך, מי אתה, נרכב. הקנאי, אין לו, הוא לא יכול להתעסק בעצמו, הוא לא שמח במה שיש לו, הוא לא שמח עם חייו, ולכן הוא כל הזמן עסוק במישהו אחר. הלוואי שאני אהיה כמו זה, או בחילופים יש קנאה הרסנית, אני אהרוס לזה, כמו הנחש. נחש עושה פה קנאה הרסנית, הוא יהרוס את אדם, הוא יגרום לאדם למות. ויש לו גם את הקנאה הרכושנית, אני אשיג את חווה, אני אקח את חווה במקום. אבל מה זה אומר כל זה? אני לא יודע בכלל מי אני, מה מתאים לי, מה שייך לי. אני עסוק כל הזמן בחיים של אנשים אחרים. כיוון שהאדם עסוק במה ששייך למישהו אחר, כתוב מסכת סוטה בהקשר של אישה שמזנה. אז כתוב, הרי אישה כזאת אסורה על בעלה ועל בועלה. חז"ל אומרים על זה, זה עונשו של קנאי. מה שחומד אין מגיעו, ומה שיש לו נוטלים ממנו. כלומר, מה הקנאי רצה? קנאי רצה משהו אחר. הוא לא היה עסוק בלטפח את מה שיש לו. את המשהו האחר אתה לא תשיג, כי זה לא שייך לך. אתה לא בנוי לזה, זה לא העולם שלך, זה לא מיועד לך. אז הקנאה הזאת היא הרסנית במובן אחד. מובן שני, מה שיש לך, אם היית פנוי לטפל במה שיש לך, היית בונה את זה. אבל איבדת את זה, כי אתה לא התעסקת, לא טיפחת, היית עסוק בכל מיני חלומות אחרים, ואז מה שהוא חומד אין מגיעו, מה שיש לו, נוטלי ממנו, הוא בעצם יוצא קרח מכאן ומכאן. זה ממש מה שקרה בתוך הסיפור הזה. כלומר, ברגע שהאנושות רצתה להיות כמו אלוקים, היא איבדה את מה שהיא הייתה. היא הייתה במקום מאוד גבוה, רמח"ל אומר, מסביר, באמת שבכל הספרים שלו, בצורה כזאת או אחרת, אולי חוץ מהמסעת ישרים, וגם שם זה רמוז, שאדם היה במקום מאוד מאוד גבוה בגן עדן, ואם הוא היה רק עושה עוד צעד אחד, שזה להתאפק מלאכול את עץ הדעת עד כניסת שבת, אז אוכל לאכול בשבת מעץ הדעת מתוך ציווי אלוקי, והיה מגיע לעולם מתוקן והשלם. ואחרי שהאדם אוכל מעץ הדעת בטרם זמן, הוא מגיע לקריסה איומה ונוראה, והוא כבר לא אותו אדם. האנושות שאנחנו מכירים, זה לא אותו גודל אנושי, זה כבר יצרה בתוך האדם, זה כבר לא יצרה מבחוץ, זו מציאות מאוד מאוד מורכבת. הכל שייך לשכחת אדם את עצמו, כלומר לקנאה. אני לא יודע מי אני עסוק בך. אני לא יודע מה הסיפור שלי, אני שם, זה נכון ברמה האישית, נכון גם ברמה הלאומית. אני חושב שיהיה נכון לומר שעם ישראל לא... לא ימצא את עצמו עד שהוא יפסיק לשלוח את העיניים לכל הצדדים. ואנחנו מנסים הרבה פעמים להגדיר את עצמנו דרך עמים אחרים. האם אנחנו נאורים כמו? האם אנחנו מצליחנים כמו? האם אנחנו כל הזמן מנסים להשוות את עצמנו ערכית, מוסרית, כישרונית, להמון המון אופציות אחרות שהן במרחב? ואולי צריך לשאול את עצמנו, מי אנחנו? מה הסיפור שלנו? זה בעצם השורש של כל תיקון של חטא. ושאדם חוזר ושואל את עצמו את השאלה הפשוטה, אז מי אני, אז מי הסיפור שלי? וכבר הבלנו בדרך פה עוד משהו, אז נזכיר גם את המשהו הזה. הזכרתי שכתוב בספרים, שאם אדם היה אוכל מעץ הדעת, לא היה אוכל מעץ הדעת עד שבת, בשבת היה ציווי אלוקי לאכול והכל היה מתקן.
וזה יסוד מאוד מאוד חשוב, שמוזכר גם בדברי חז"ל ומופיע הרבה הרבה בכתבים של הרב קוק, שיש בעולם הרבה הרבה אידיאלים גדולים וחשובים, שיום יבוא והם ישלטו בעולם והם יופיעו בעולם בצורה מאוד מאוד נרחבת, אבל להקדים אותם קצת לפני הזמן, הביטוי של הרב קוק זה רק רשעים אוכלים פגע. כלומר, רק רשע אוכל את הדבר האמיתי והגדול לפני הזמן. אני אתן דוגמאות שנותן הרב קוק, וטוב, אני נתחיל בדוגמאות של חז"ל. כל האוכל מצא בערב פסח כאילו בא לארוסתו בבית חמיו. נכון? ככה כתוב. מה זה אומר? מצא, זה טוב או לא טוב? מעולה, נכון? עוד חצי שנה נגיע לפסח, כולם פה ידרשו דרשות על המצא, יסבירו, לא משנה שעד פסח אנחנו לא מסתכלים עליה בכלל, כן? אבל פתאום נדבר, איזה נעם עדי מנותה, ולכם שעונים עליו דברים הרבה, וזה ככה וככה, והפשטות והנבה, ונגיד הכל, כל הדרשות על המצות. עכשיו האדם שמע דרשות במכון מאיר לפני פסח, כל כך התלהב, הלך ערב פסח, קנה מצא, אכל חבילה שלמה. מה אנחנו אומרים לו? אנחנו אומרים לו, תשמע, מה עשית? זה קטסטרופה מה שעשית. כל האוכל מצא בערב פסח כאילו בא על ארוסתו בבית חמיב. כלומר, אדם הרס אישה, עכשיו נבנה קשר נשמתי. עכשיו נבנה קשר שהוא פנימי יותר. רגע, אבל הוא עתיד לממש את הקשר איתה, גם במימדים הפיזיים והמעשיים. נכון, אז זה טוב, זה טוב. אז עכשיו, לא, עכשיו זה רע. עכשיו זה לא טוב, עכשיו זה לפני הזמן. בזמן זה טוב, לפני הזמן זה לא טוב. להבדיל, אבל כנגד כל דאורייתא יש דרבנן, אתם מכירים את אלה שהם בין סוכות לחנוכה, אוכלים סופגניות, נכון? הרי מסוכות מתחילים להציף אותנו בקונדטוריות בסופגנות. באנם הולך ברחוב, הריח נכנס, הוא חייב סופגניה, אוכל סופגניה, עוד סופגניה, עוד סופגניה, אתה חי את כל הסופגנות. במסיבה של יום ראשון של, נר ראשון של חנוכה, לא בא לו סופגניות. למה? כי די, הוא כבר קיבל צורה של סופגניה, כבר הריבה נוזלת לו מכל הכיוונים, הוא כבר לא יכול. זה רק הרשעים אוכלים פגע, כלומר, חלק מההגדרה של לעמוד בציווי האלוקי, זה לא להתמכר רק למחשבה, זה טוב או לא טוב? זה טוב, מתי? מתי זה טוב? הרב קוק נותן את זה בהקשר של שני דברים אחרים, של הרבה דברים, אני אתן שתי דוגמאות. דוגמה אחת זה הצמחונות. ידוע הרב קוק, חזון הצמחונות והשלום. כיוון שהעולם, האידאי שאדם הראשון היה שייך אליו, לא אכלו בו בשר. אז גם העולם העתידני לא יאכלו בו בשר. יש פה כמה אנשים שזה מיד מבאס להם את המצב רוח. אומרים, טוב, אז תשאיר אותי, עזוב אותי מהעולם העתידני, תן לי את העולם הסטקייתי. בסדר? אז, אבל הרב קוק אומר, המדרגה השלמה הגבוהה שלא נאכל בשר, יש לו אפילו כתיבה שמתלבטת לגבי עולם הקורבנות. האם יהיו קורבנות או לא יהיו קורבנות? צד אחד. יכול להיות שכיוון שתרבה הדעת בעולם בעלי החיים, יבואו חלק מבעלי החיים ויתנדבו להיות קורבן. ציות עתידנית כזאת. צד שני אומר הרב קוק, יכול להיות שלא יהיו קורבנות, אבל כתוב בתורה. כן, וזה את קורבני לחמי לישי. כל זמן שאנשים אוכלים קורבן, אוכלים בשר, כמו שאוכלים לחם, אז יש קורבן. וכשלא, אז לא, זה ממש דרשה שיוצר אותה הרב קוק בתור דרשה אופציונלית עתידית שידרשו הסנהדרין לעתיד לבוא, ולעתיד לבוא לא הצמחון. טוב, אז אולי נהיה צמחונים. עכשיו, כותב הרב קוק, כשהרב צבי יהודה רצה להיות צמחוני והתחיל להיות צמחוני, הוא כותב לו באגרות, אכלת כבר בשר? אכלת בשר? צריך לאכול בשר. חייבים לאכול בשר? אכלת בשר? תאכל בשר, תאכל בשר. אבל זה אתה הרב קוק מחזון הצמחונות והשלום. בזמן זה יהיה. אבל לפני כן זה משבש. לא סתם הותר הבשר, הותר הבשר, כי יש איזה כוחות פראיים שצריכים לעבור איזה עידון דרך אכילת הבשר כרגע. אתה לא יכול להקדים לפני הזמן. אחרי שהוא כותב לו בשר, אני אוכל בשר, אז כתוב, למדת שחיטה? שחטת? די, בכל שאני אוכל בשר. כלומר, יש פה אידאה מאוד גדולה שעתידה לבוא בינתיים. רגע, אז מה הטעם לדעת אותה?
סימן הדרך אנחנו עושים, למשל כותב הרב קוק, זה שאנחנו עושים כיסוי הדם, מכסים דם אחרי שחיטה של חיות, זה אומר שאנחנו מתביישים במצב הנוכחי. אנחנו לא שלמים איתו. אני אומר, נגזרת להיום, כאילו, בכל אהבת נפשך תאכל בשר, יש תאווה ויש זה, אז בינתיים אוכלים, זה קצת כנגד יצר הרע כזה, זה מציאות שכרגע עדיין צריך להשתמש בה. אני לא בטוח, אבל שכוונת המשורר זה שתעשיית הבשר תהיה כל כך המונית, בטח לא שהיא תהיה כל כך אכזרית, בטח ש... כאילו, אני לא בטוח שכל מיני חינגות של על האש בתור דבר מרכזי כזה, זה כאילו לשם כוונו הדברים, אני לא בטוח. אני חושב חלק מכיסוי אדם, אז זה איזושהי עדינות כזאת, זה משהו שהוא קיים, אבל בפרופורציה הנכונה, בזהירות הנכונה, יש בגמרא שעם הארץ עדיף שיוכל בשר רק בשבת, כן, כי לא בטוח כמה הוא מעלה את הבשר וכו' וכו'. אבל לענייננו, הרעיון הוא שחלק מחטא עץ הדעת זה הקדמת אידיאל עתידני לעכשיו. כל דבר יש לו קצב משלו, יש שלבים. ללמוד סתרי תורה, טוב או רע, מעולה. אז בואו נלמד סתרי תורה לתלמיד בשיעור א', לא טוב. למה? כי יש שלבים בחיים. או הדוגמה שהרב קוק נותן מעבר לצמחונות, זה האוניברסליות. כלומר, אנחנו יודעים שאחרי השואה, כל הצד הלאומי, לאומני בעולם, הוא בעולם האירופאי, הוא מאוד מוקה. כאילו זה ממש מוקצה. למה? כי אנחנו ראינו לאן הלאומנות הביאה את העולם. הנאצים היו מאוד לאומנים, והנה בריאה הלאומנית הזאת הגיעו לאן שהגיעו. ואז העולם מאוד נבהל מלאומנות, והיום כל השפה מדוברת בעולם האירופאי החילוני. בכוונה אני אומר את זה, כי זה לא בעולם הערבי הדתי, בסדר? זה עולם מאוד מאוד מאוים מלאומנות, מאוד מפוחד מלאומנות, וביטא את זה לפני שנים ארוכות ידידנו אביב גפן, מכירים? עוד כמה שנים הוא אמור להגיע למכון מאיר, זה קצת עניין של להתבשל. אז לפני כמה שנים הוא כתב שיר שחלק מהמילים שלו זה בואו נצעד לחלום בלי גזע ולאום. שזה ביטוי של החוויה הזאת. ולכן גם, אנחנו הרבה פעמים כאילו אומרים לעצמנו, רגע, למה לטשטש את הזהויות הלאומיות? למה לא להגיד מי אנחנו ומה אנחנו? מה הפחד הזה מחוק הלאום? מה הפחד מכל מיני דברים כאלה? למה כשאנשי שמאל חילוניים בדרך כלל מסתכלים על דגל ישראל שמונף בהתלהבות באיזה חתונה? לא מדבר על חתונת, כן, מה שהתפרסם, מדבר על סתם. זה כאילו מבהיל אותם, זה נראה להם איזה משהו. זה הכל צלקות שואה. זה הכל צלקות מהלאומיות הזאת, אבל זה גם עוד משהו. כי יש חלום עתידני, שבו באמת יעשו כולם אגודה אחת, לעשות רצונך בלבב שלם, אנחנו הולכים לדבר על החלום הזה בתפילה של ראש השנה. יש מציאות כזאת, יש חלום כזה. השאלה, האם אתה מגיע אל החלום בנחת ובסבלנות, בונה תשתיות ואז, או שאתה מקדים את החלום. ואם אתה מקדים את החלום, אז זה האכילה, אכילת פגע. בסדר, זה עוד יסוד שאנחנו מקבלים פה. מחטא אדם הראשון. כן. בטח. זמן לכל ועת לכל חפץ. לכל זמן ועת לכל חפץ. אוקיי. יפה. מצוין. אני אחזור בקול, כי אני לא בטוח אם שמעו. אתה אומר בשם המלבים, לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. זמן זו מציאות טכנית של כרגע, היום הזה, השעה הזאת וכו'. העת זה האם התקופה מוכשרת, האם אתה בשל לזה, האם העולם בשל לזה, ופה צריך, כמו שאומרים תמיד בחתונות, בעיתו ובזמנו, כן? כלומר,
שזה יהיה באמת בסיטואציה המדויקת. טוב, תודה. אני ממשיך, ואז קורה הדבר הבא. ותר האישה כי טוב העץ למאכל, זה ראינו, ותיתן גם לאישה אימה ויוכל. בסה. ואז כתוב כך, ותפקחנה עיני שניהם, וידעו כי עירומים הם, ויתפרו עלי תאנה, ויעשו להם חגורות. אומר רש"י, וידעו כי עירומים הם, אף הסומה יודע כשהוא ערום. כלומר, מה כתוב? ותפקחנה עיניהם, כאילו עד עכשיו לא ראו, עכשיו, גם אדם עיוור שלא רואה כלום, מרגיש, הוא יודע. מה, הם לא ידעו עד עכשיו שאין להם בגדים? ידעו. אז מה קרה? מה השתנה? אלא מהו וידעו כי עירומים הם, מצווה אחת הייתה בידם ונתערטלו הימנה. מר, מה? בואו נדבר פה. פשט, דרש, ומה יושב פה מאחורי הקלעים של כל זה. פשט, פתאום הם גילו שהם עירומים, נכון? והתלבשו, או הסתירו, פתאום הם הסתירו. דרש, פתאום הם גילו שהם עירומים מקרבת השם. פתאום הם גילו שהייתה להם שליחות אחת בעולם. ייעוד אחד. דבר אחד שהוא כאילו השוליים שצריך להיזהר לו לחרוג מהם. והדבר האחד הזה הלך לאיבוד. והביטוי של זה שהם תופרים עלי תאנה. צריך להבין איך זה קשור. זה הדרש. איזה תכונה נולדה בעולם עכשיו בעצם? איזה תכונה? דעת זו לא תכונה, דעת זה אולי כלי, אבל מה, בוא נגיד, הדעת, איזו תכונה הביאה איתה הדעת? בושה, נכון? בושה. ראינו מאוד ברור שלפני כן ויהיו שניהם ערומים, האדם ואשתו ולא התבוששו, נכון? כמה מילים מהרש"ר הירש כדי לעשות סדר בזה. בושה. בושה זה טוב או לא טוב? בושה? לא טוב בושה. למה לא טוב בושה? יש פה אנשים מסתכלים עליך מהבת שאומר, אין לך בושה להגיד שלא טוב בושה? למה לא טוב בושה? צריך להסתיר משהו. שהוא לא טוב. אז זה טוב שמסתירים משהו שהוא לא טוב, לא? אתה אומר, הבנתי. תראו, כשמסתכלים על בחז"ל אנחנו ממש מתבלבלים. הבושה ממש מבלבלת אותנו. כי מצד אחד לא הביישן למד, זה לא טוב. מצד שני, ישראל ביישנים, רחמני גם לחסדים. מה ההפך מהבושה? עזות, נכון? אבל ישראל עזין שבאומות, ביישנים ועזים, אז כבר התבלבלנו. וגם הביא עז כנמר לעשות רצון אביך שבשמיים, אז בכלל זה מבלבל. וגם כתוב בושת פנים לגן עדן. ואז פנים לגיהנום, אז זה טוב בושה. זה טוב. אנחנו שם מבולבלים, נכון? אומר, מה? אוקיי, אז בואו, יכול להיות? יכול להיות? אז בואו נראה. הרש"ר הירש אומר כך, הוא אומר, בואו נגדיר רגע מה זה בושה, אז תהיה לנו אפשרות קלה יותר להתמודד עם השאלה. קודם כל, האם כתוב שאדם וחווה לא התביישו? לא כתוב. מה כתוב? שהם לא התבוששו. מה זה להתבושש? להתעכב, נכון? לאחר. יפה. אז יש לנו פעמיים בושש, פעם עם משה רבנו, האיש משה, ופעם שנייה, סיסרא להבדיל, כן, בוששו מרכבותיו, לבושש זה לאחר. מה קורה כשבן אדם נורמלי מאחר? מה קורה לו? קבעתי פגישה עם מישהו ב-4, הגעתי ב-6. מה החוויה? בושה, נכון? בושה. בדרך... שמעתי פעם איזה מישהי יצאה, כן, הכירה איזה מישהו שהייתה, היו לו ספקות לגביו. כי היה נראה לה שהוא קצת פתיל קצר כזה, קצת עצבן. אולי הייתה בטוחה, כל שאר הדברים ממש נחמד. אז היא שאלה את הרב וינר, שאלה אותו, מה לעשות כדי לדעת, אם, כאילו, ממש הוא מוצא חן בעיניי, אבל אני קצת חוששת שהוא... אז הוא אמר לה, תראי, פגישה הבאה, תקבי איתו ב-8, תגיעי ב-9, אם הוא עצבן, תגלי מיד. טוב?
קבע איתו בשמונה, הגיע בתשע. הבן אדם היה נופת צופים. היה מה שלום, מה שלומך, לא הזכיר לה כלום על האיחור, שום דבר, כל טוב, היה כל כך נחמד, הכל היה ממש נפלא. ואז היא אמרה לו, לקראת סוף הפגישה, אמרה לו, תראה, אני חייבת לומר לך, שזה היה מאוד מיוחד בעיניי, אני חרתי והיה לי לא נעים, ואני חששתי שאתה ככה תצא עליי, ואתה הגבת כל כך יפה, זה מאוד שימח אותי. אז הוא אמר לה, תגידי, מה, את היחידה שמתייעצת עם הרב אבינר? מה? טוב. בואו נגדיר רגע, כן. בבקשה. לא יודע. לא יודע, למה אני צריך להציג כל זה? אני אמרתי, סיפור ששמעתי. לא, קרה באמת, לא קרה באמת. המהר"ל אומר שמדרשים זה רעיונות מופשטים שלא צריך לדון בקיום הממשי שלהם, אלא בקיום הנצחי שלהם. זה דבר נצחי. טוב. אז נגדיר. מה קרה שם? מה זה האיחור? האיחור אומר כך. מצופה ממני להגיע בשמונה. אני אמור להגיע בשמונה, אם קבעתי עם מישהי בשמונה, או המישהי הזאת שקבע עם המישהי הוא בשמונה, אז בעצם הציפייה של, של, של מי שהגיע בזמן, צפה ממך, אם אני חשוב לך, אם חשוב לך פה, סתם לנהוג בי דרך ארץ בסיס, תגיע בזמן שקבענו, תשקיע. זה הציפייה מאותו בן אדם. אם הוא איחר, ככל שהאיחור יותר גדול, ככה בושה יותר גדולה, כלומר, מהי הבושה, מגדיר הרש"ר הירש? הבושה בשפה של היום, אבל הוא ממש משתמש בזה, זה המודעות העצמית של האדם לפער בין מה שמצופה ממנו לבין מה שהוא מצליח לממש בפועל. עכשיו, לדעת מה מצופה ממני, ככל שהאדם יותר לומד תורה, יותר מבין, יותר מעמיק, יותר קונה דעת, בסדר? אז הציפייה יותר גבוהה. הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה, יש אדם מודע לגודל, האחריות, לגודל השליחות שיש לו. וככל שהאדם ביושר מסתכל על מה מצופה ממני, וגם מה קרה בפועל, מה מומש ומה לא מומש, מה, איפה אני עומד, ככל שהפער הוא גדול, אז הבושה גדולה. במובן הזה, בושה זה דבר שהוא מאוד חשוב. כי הוא מאפשר לאדם, א', לדעת מה מצופה ממני, וב', לדעת כמה חסר, ולרצות להשלים. לכן ישראל הם ביישנים. ואגב, איפה קנינו את הבושה הזאת? איפה קנינו את הבושה? בפשטות אפשר להגיד מאברהם אבינו בגנטיקה, נכון? תלמידי אברהם אבינו. אבל מה שכתוב זה שכל מי שאין לו בושת הפנים, בידוע שלא עמדו רגלי אבותיו על הר סיני. בהר סיני זה נטבע בנו ברמה הלאומית מאוד חזק, אתה עומד למרגלות הר סיני, והדיבור האלוקי מדבר אליך. האין סוף מופיע עליך. אני הקטן והדל פוגש את האין סוף, ופתאום אתה מודע לציפיות הגדולות ולפערים. ואז יש איזו בושה, איזו עדינות נפש, איזו בושת פנים, לא, כן, לא לעוף על עצמך. ובושת פנים לגן עדן, מפני שכשאדם מודע לפער, והוא עמל, מנסה להשלים, להשקיע, אז הוא באמת יכול להתקדם. לעומת זאת, אז הפנים, זה אדם שאו שיש לו את העזות, או שיש לו את חוסר המודעות למה בכלל מצופה מהאדם, כלומר זה איזה שפלות כזאת, או שיש לו עזות כזאת שאומרת אני בסדר, אני בסדר, כאילו יש ציפייה גדולה, אני מימשתי, אני בסדר גמור, אין לי בעיות, אין לי חסרונות, אין לי חולשות, זה עזות. לכן תשימו לב שבמהלך כל הסליחות, אנחנו נשתמש שוב ושוב ושוב במושגים של בושה ועזות, נכון? בכל הנוסחים אגב. בסדר? בושתי וגם נחלמתי להרים פני אליך. בושנו מכל עם וכו'. אין אנו עזי פנים לומר, כן? שלא חטאנו, אלא אנחנו ואבותינו חטאנו. כלומר, אנחנו, הבושה עם מודעות לחטא והיא א' ב' ביכולת לצאת. למה האדם ואשתו ירומים ולא התבוששו? כי לא היה במה, בדיוק. כי במודעות העצמית של אדם וחווה לפני החטא, הם מודעים לזה שהם בסדר, הכל בסדר. אין חטא, יש קרבת השם,
הגוף כשלעצמו, בעירום שלו, הוא לא מבייש. הגוף מבייש אחרי שאוכלים מעץ הדעת טוב ורע, והגוף מתחיל להתערבב בטוב ורע וטהרה וטומאה, ומתחיל להסתבך, אז כבר יש מקום לבושה בעולם. אבל לפני כן, לא צריך להתבייש. לכן הביטוי שם הוא גם באות יוד, לא יתבוששו. כלומר, לא היה להם להתבייש, אומר השאר עיר, שהם היו בסדר גמור. הכל בסדר גמור. אבל אנחנו כבר, כן, בבקשה. כן. כן, זה יושב על אותו מקום. כלומר, בעברית להתבייש ולהתבושש זה בעצם מילים שהן יושבות על אותה נקודה. האיחור, קרי, יש ציפייה ויש פער, בסדר? המודעות לזה, זה הבושה. ולכן נכתב שהמתבושש הוא כדי ללמד אותנו בדיוק מה טיבה של הבושה, מה הסיפור של הבושה. ולכן, מה שכתוב אחרי אכילה מעץ הדעת, ותפקחנה עיני שניהם וידעו כי ערומים הם ויתפרו עלי תאנה ויעשו להם חגורות, זה רגע מאוד חשוב, כי זה רגע שאומר הם מתביישים. לכן רש"י אומר בפשט, כאילו, מה אתם מתביישים? כאילו, פתאום גילית שאתה ערום? ידעת שאתה ערום. אומר רש"י, נסביר לך את הפשט. הדרש הוא תמיד עומק הפשט. מה הדרש? פתאום אמרו לעצמם, מצווה אחת הייתה לנו ונלקחה מאיתנו. רגע שלפני שנלקחה מאיתנו, לא היינו ערומים במובן הזה שלא היה במה להתבייש, הגוף היה בסדר, הכל היה טהור, הכל היה קדוש, הכל היה בסדר. הסימן של להתבייש בגוף הוא סימן שאיבדנו את עצמנו, שמשהו פה הלך לאיבוד, שזה לא יושב במקום הנכון. כלומר, נגיד כך, כדי לא ליפול צריך לעבוד על הפרפקציוניזם ולהיגמל ממנו, צריך בעיקר לגלות מי אני ולא לעסוק בקנאה ותנועתיות לכל הכיוונים. אבל אחרי שהאדם חוטא, אחד התיקונים הכי גדולים זו מידת הבושה. עכשיו, גם פה נגדיר משהו מאוד חשוב, שלהתבייש, בדרך כלל אצלנו להתבייש זה ממישהו אחר, נכון? ככה זה, הבושות הכי גדולות זה ממישהו אחר. ככה אם תיתן לאנשים להגיד, תגדיר לי, ספר לי סיטואציה של בושה, לא יודע, אדם מתקלח, פתאום מישהו פתח את הדלת. איזה בושה, איזה בושה. או אני יודע, דברים יותר מביכים. נגיד, אם אני אשב עכשיו, בסדר? ואני, הנה, יש לי פה ספר אורות, בסדר? נגיד, נקרא הפסקה מאורות, ואז אני אומר, זה כזה מבט כזה ככה, נגיד, יושב לי שיש איזו פסקה מקבילה באורות הקודש, אני חושב, אורות הקודש ד' פסקה כפתת, ניצוצי אורות בעולם, אני חושב. אני אלך להביא את הספר. עכשיו אני אלך להביא את הספר, מילה אם מישהו מסתכל וכתוב הערה, עיין אורות הקודש, ג' פסקה זה, עכשיו מה קורה? אני, שיא הפדיחות. למה? כי אני הגדלתי ציפייה. אני אמרתי, אני אחד כזה, יודע בעל פי, אני איזה משהו כזה גדול. ופתאום מישהו מגלה שהכל היה פה פיקציה, התרסקות. וזה בושה חיצונית, זה בושה ממישהו אחר. מהי הבושה המדוברת פה? זה לא ממישהו אחר. אדם ואשתו לא מסתירים כלפי מישהו אחר, כלפי חיות גן עדן. הם מסתירים מעצמם. הם כבר לא יכולים לקבל את עצמם בצורה פשוטה מפני שהם מבינים שיש פה פגמים וחסרונות. ולכן הבושה האמיתית המדוברת היא לא בושה ממישהו, אלא בושה מהאדם עצמו. זה גם יסביר לנו דבר מאוד יסודי וחשוב. רגע, קשור למה שאמרת קודם, אז אני משלים לרגע. למה לא הביישן למד? כי הביישן הזה הוא הרבה פעמים אדם שהוא יודע שיש לו בעיה. הוא יודע שמשהו פה פגום, אבל הוא מעדיף לחיות חיים שלמים עם הבעיה, ובלבד שאף אדם אחר לא ידע שיש בעיה. זה הביישן הלא למד. כלומר, לכן רש"י אומר, בממחת מעלות שהתורה נקנית בהם, כתוב שאחת המעלות זה ענווה. רש"י אומר, ענווה שנאמר, לא הביישן למד. מה זה קשור? להפך, הוא ביישן, אז הוא ענב, נכון? אומר, רש"י בעצם אומר לנו שם, לפעמים בושה מתהפכת, היא בעצם בושה של גאווה. מה, אני גאוותן,
אני לא רוצה שידעו את הפגמים שלי, ולמרות שאני מודע לבעיות, לנצח אני אתקע עם הבעיות האלה. בדרך כלל שמסבירים לאבא אישה ללמד, נותנים דוגמאות שהן קלות לנפש. כאילו אומרים, בית ספר, שיעור מתמטיקה, המורה מסביר משוואה בשני נעלמים, ויש איזה ילד, כולם הבינו, כולם עושים כסף פרצופים כאלה שהם מבינים, ויש ילד מסכן לא מבין, אבל הוא מתבייש, הוא לא רוצה שידעו שהוא לא מבין, אז הוא לא שואל, אז הוא לא יודע. אבל זו דוגמה שהיא קלה לנפש, כי בסדר, הוא לא יודע משוואה בשני נעלמים. אני בכלל, גם כשהייתי תלמיד, הייתי מאוד בעד זכותם של הנעלמים להיעלם. אם, כאילו, אם ה-X וה-Y החליטו להישאר בעילום שם, אז אני אחשוף אותם? אני אגיד ש-X שווה 7, ש-Y שווה 9, זה לא ישר. נכון? אז ככה זה הייתה תפיסת עולם שלא הביא אותי לשום מקום, אבל זאת הייתה תפיסת עולם. בסדר? אבל זה דוגמה קלה מתמטיקה. דוגמה קשה שהרבה אנשים בעולם סוחבים בליבם סודות. סודות משפחתיים, סודות זוגיים, סודות אישיים, סודות בעבודת השם, סודות בקשר מוסרי, סודות כאלה ואחרים, שהם יודעים שיש להם בעיה, והם לא מצליחים להיחלץ לבד, כי לא תמיד האסיר מצליח להתיר את עצמו בבית האסורים, הוא תקוע בתוך הדבר הזה, אבל אני מעדיף לחיות ככה, ולסבול ככה, ולמות ככה, ובלבד שבן אדם אחר בעולם לא יראה אותי בעין רעה ולא ידע את הבעיה. על זה מדובר. זה הקטסטרופה. ולכן, הרגע הזה שבו אדם וחווה מתביישים ומסתירים הוא רגע חשוב. נראה לאן הוא הולך קדימה. רצית להגיד, כן. שם מעצמך זה בושה מעצמך זה רמה יותר עמוקה. בושה מאחר היא הרבה פעמים אי הנעימות שלי כלפי הדמות שנבנתה כלפי חוץ. כלומר, יש לי בעיה כמו היום, הרבה פעמים בפוליטיקה, בעסקים, בכל מיני דברים כאלה, פחות חשוב מי הבן אדם, יותר חשוב מי היחצן שלו. איזה דמות ציבורית קיבלת, פחות חשוב מי אתה באמת. ואז, אם יש פגיעה בשם הטוב, זה פגיעה בדמות החיצונית. הדמות החיצונית לא היה אני, והפגיעה בשם הטוב, זה גם לא היה אני, זה כל בדיחה. אבל הבושה של אדם מצד עצמו, מול ריבון של עם, מול עצמו, זה מי אני. מה באמת אני? מה באמת גורם לי את חוויית הבושה הזאת? ובמובן הזה, רב צדוק למשל אומר שכל מי שמתבייש שהבושה עצמה היא גיהנום מאוד גדול, ולכן מתכפרים לו כל חטאיו. והגמרא אומרת, רב צדוק על בסיס הגמרא, שאומרת שכל מי שמתבייש על חטא אחד, מוכלים לו על כל עוונותיו. כלומר, יש איזו השלכה, מסביר הרב קוק באורות התשובה, של עבירה גוררת עבירה, יש איזה קשר בין כל מרחב העבירות, אז אם באמת יש לי בושת עומק בעבירה אחת, זה משליך על כל המרחב כולו. כן. כן. זה קשור לזה שיש דבר שנקרא עזות של קדושה. עזות של קדושה אומרת, אני אדגים את זה בצורה שפעם, אני חושב פעם לפני כמה שנים דיברנו על זה פה, אבל אני אחזור לרגל הדוגמה החביבה. בסדר? הביישנים בעולם בעלי החיים הם החתולים, נכון? אלמלא הייתה את התורה, אלמלא צניעות מחתול, יודע שהחתול מצניע את צרכיו, ויש לו איזו עדינות כזאת. יש עוד דוגמאות, הרמב"ן מסביר שגם הקשר בין זכר לנקבה אצל חתולים הוא נעשה בצניעות, להבדיל מכלבים שהם עזי פנים ואין להם צניעות בדבר הזה, ועוד ועוד. טוב, חתול פוגש ברחוב כלב, אמסטף, בסדר? חתול חמוד פוגש אמסטף פחות חמוד. מה עושה החתול? בורח. לא? חתולים שלך לא בורחים? לא? בורח. למה הוא בורח? כי יש לו בושה. הוא מודע, הוא מודע לפערים. זה אמסטף, זה חתול, וכדאי שאם אתה רוצה להישאר חתול, אז כדאי מאוד שתברח. אז הוא בורח, זה הבושה. הוא ביישן. יפה. מה קורה אם הכלב הזה פוגש את החתול בדיוק בפתח של איזה חנייה מקורה? בסדר, אין לאן לברוח, אין לאן לברוח. בא הכלב, החתול, מה עושה החתול? פתאום הוא מתקער או מתקמר? מתקמר, נכון? מתקמר. הוא מתקמר.
נהיה כזה ענק, סומר את השערות שלו, שולף ציפורניים, ומתחיל להשמיע קולות של טיגריס, כזה. מה אומר לכלב? הוא אומר לו, אח שלי, התבלבלת, אני לא חתלתול, אני טיגריס. עכשיו, האמסטף הזה, יש לו רגע של, של אובדן השתונות, כאילו, מה קורה? הייתי בטוח חתול, פתאום זה, מה זה דבר הזה? יש לו איזה רגע זה, מה עושה החתול רגע אחרי הרגע הזה? בורח. זה נורא חשוב שהוא בורח. אם הוא היה באמת מאמין שהוא טיגריס, הוא היה מתנפל על האמסטף והופך לבונזו, נכון? כלומר, ברוך השם, אז מה זה הזוד הקדושה? הזוד הקדושה היא מורכבת, היא אומרת ככה. מצד אחד, אני יודע את אני יודע מה נתבע ממני, אני יודע את החסרונות שלי, ואני מודע לחטאים, לחולשות, לבעיות, אני כולה חתול. כולה חתול קטן ומסכן. מצד שני, לפעמים יש תביעה שהיא תביעה קיומית. החתול הזה, אם הוא לא בורח, אין חתול. זו תביעה קיומית, והתביעה הקיומית מאלצת את החתול להגיד, לשם הדבר הזה, כדי לשרוד, כדי לחיות, אני עכשיו נעשה אז כנמר. אני עכשיו מלא עוצמות. אגב, אז כנמר זה כי נמרים זה אותו דבר. נמרים טורפים בעלי חיים שהם הרבה יותר גדולים מהם. כל משפחת החתולים, בסדר? הרעיות. הרעיות טורפות פיל. טורפים פיל. כאילו, אין לכם איזה טורפות, זה הלוויות טורפות פיל. אין לכם בושה? כאילו, פיל, חייכם, מה? כאילו... הם קטנים ממנו, או הבופלו, איך זה יקרה, תאו, כן, כל ה... הבופלו הזה שוקל טון. אתם שוקלים 250 קילו, קצת ענווה, קצת מודעות, קצת רגוע, מה זה? לא, או הקרניים יכולים... אבל לא, הם עזים, והם מחליטים שלשם מצוות אכילת זה, תאו, אין ברירה, צריך להאמין. פתאום הלוויה הזאת טפסת על גב של פיל, עוד איזה אחת, כאילו, לא יומה. אותו דבר בעבודת השם. מי אני ומה אני עם מידות הנפש החלושות שלי בכלל לקום לתפילה בזמן, להתפלל ובכוונה ולהתאמץ. מי אני, מה אני לא יכול, באמת לא יכול. והמודעות הזאת עלולה להשאיר אותי במיטה למשך 60-80 שנה, עד שאני אוכל. העזות, ואז כנמר אומר לאדם, תקשיב, נכון שאתה חתול, אבל בחתול הזה יש זרעונים, גרגירים ראשונים של נמר. לשם ייחוד קדושה בריחו, תגלה את העוז, תהיה למעלה ממדרגתך. ואחרי שאני הצלחתי להתפעל בכוונה וכו', אל תשכח שאתה עדיין לא נמר. אתה עדיין צריך לשמור על ביישנות של חתול. והרצו ושוב הזה, וההבנה הזאת, המורכבת הזאת, היא זאת שזה מה שמחזיק. זה הדבר. טוב, נמשיך הלאה קצת, מה שנספיק. האם כן, זה נכון, אני לא יודע בהבחנות של העברית, אבל מבחינת התוכן שלך אומר דבר כזה. אני אומר את זה במילים אחרות, תגיד לי אם אני מכוון למה שאתה אומר. שהרבה פעמים יש לנו תכונה של להתמכר לחטא. כלומר, אם אני כבר איחרתי, אני הופך את זה לסינדרום חיים, אני המאחר הסיזיפי הקבוע, ואני לא מתעורר מהדבר הזה. ואתה אומר, צריך איזה אומץ של איחרת, תעצור. זה לא חייב להימשך לנצח, תעצור, אפשר אחר 5 דקות, אפשר אחר 3 שעות. בסדר? אני כיוונתי או שאני לא הבנתי דבר ממה שאמרת? אז אני אשמח שתחזור אם לא הבנתי. קשור לאדם בחווה, שם אולי זה הפוך, לא התבוששו. הם בכלל לא התבוששו, כי לא היה להם על מה. נכון. ברגע שהם היו מודעים, אז הם כן נתחת. מיד. אז מיד. כן, אז אנחנו אומרים את אותו דבר. כמו שבין אדם, אדם אחר לעבודה שעה. כן. תלוי, תכיר לי את הבוס הזה, אני אשמח. מה שאתה אומר קשור, יש בהקדמה... אני אומר שההקדמה הזאת באה מ...
כן. נכון. כלומר, אתה אומר כך, ברגע שזיהית את נקודת החולשה, שם תעשה את העצירה, באותו רגע. ברגע שהם זיהו את הפערים, לפני כן לא היה מה להתבייש, ברגע שהם זיהו את הפערים, זה הרגע לעצור ולשים עליה את העינה. נכון, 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 בהחלט. טוב, נמשיך. וישמעו את כל אדוני אלוהים מתהלך בגן לרוח היום, והתחבא האדם ואשתו מפני אדוני אלוהים בתוך עץ הגן. ויקרא אדוני אלוהים אל האדם ויאמר לו אייכה, ויאמר את קולך שמעתי בגן, וירא כי ערום אנוכי ואחווה. ויאמר מי יגיד לך כי ערום אתה, מן העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת? עוד מעט נראה את התשובות. אבל בעצם הדבר הראשון שקורה לאדם אחרי החטא זה שכשהוא נשאל על השאלה אייכה, איפה אתה? זה לא שהקדוש ברוך הוא טכנית לא ידע, זה לא כאילו כמו בצבא מיקומך עבור, בסדר? אלא אייכה זה איפה אתה? איפה אתה? איפה אתה? זה קשור לשאלה מי אתה? לאן הלכת? איפה הלכת לאיבוד? בסדר? במובן המוסרי, במובן הערכי, במובן של הקשר בינינו, לאן נעלמת לי? זאת השאלה הגדולה של אייכה, והאדם הראשון לא מצליח לענות לשאלה הזאת. הוא אומר, אני פוחד, אני מתחבא. בעצם המחבוא הזה, זה מחבוא שהוא, זה רגע מורכב, אני אנסה להגדיר את זה בצורה טובה. קודם כל יש פה פועל יוצא ברור של החטא, ברגע שהאדם חוטא הוא מאבד את עצמו. אני אגיד את זה בשפה יותר פנימית, אחד משבעים ושניים שמות השם, לא מבין בזה, אני אומר רק דבר פשוט יחסית. אחד משבעים ושניים שמות השם זה השם אני. נכון? אחד מהשבעים ושניים שמות. שם אני הוא שם מאוד מעניין. של מי השם אני? של הקדוש ברוך הוא, נכון? כשאני קורא בשמו אני של הקדוש ברוך הוא, מה אני אומר? אני מדבר על עצמי, אני. מה יש פה איזה שם שהוא יוצר מפגש מאוד מאוד חזק בין אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא לבין עצמי. זה כאילו איזה משהו שהוא מאוד מחבר. קצת פוגשים את זה. ויקרא לו השם, אני לא זוכר את הציטוט המדויק. זה פסוק הזה שלא ברור האם הקדוש ברוך הוא קורא ליעקב אבינו אל או יעקב אבינו קורא לקדוש ברוך הוא אל. לא זוכר את הפסוק המדויק. זאת אומרת אנחנו יש איזה צד כזה שהאלוקות שם הקדוש ברוך הוא מופיע דרך האדם. כשהקדוש ברוך הוא שואל אותו איפה אתה או איפה אני שלך, לא יכול לענות. הוא איבד את זה, הוא חטא, זה הדבר שהוא הכרחי, והביטוי של זה זה ההתחבאות וכו'. מה הקדוש ברוך הוא רוצה כדי שהאדם ישוב בתשובה? הוא לא מניח לו להתחבא. אני רוצה להסביר רגע גם את הסינדרום הזה, את הדבר הזה. הרבה פעמים, כשהאדם מתחיל לחטוא, קשור גם למה שכבודו הזכיר קודם, הרבה פעמים כשהאדם מתחיל לחטוא, יש לו צער היום ונורא. הוא נפל, הוא בצער, הוא משתגע מעצמו, הוא כואב, הוא מצר וכו' וכו'. עכשיו, מה זה עושה? זה עושה, נגיד אדם חטא באיזה משהו, עכשיו תפילת מנחה. מה הוא עושה? הוא לא בא לתפילה. למה הוא לא בא לתפילה? כי הוא בבאסה. הוא שבור מאיך שהוא חטא והסתבך וזה זה. הוא לא, איך אני יכול לבוא ככה להתפלל מנחה? הוא לא הולך למנחה. אחר כך מגיע ערבית, הוא בבאסה כפולה. גם הוא חטא וגם הוא לא הולך למנחה. עכשיו בכלל דיכאון, מה, הלך לערבית, אז גם לערבית הוא לא הולך, הוא לא מסוגל נפשית, הוא לא יכול, הוא לא יכול, הוא באיזה ריחוק מאוד גדול. באופן עמוק, הייתי מגדיר את זה כך. תמיד כשאדם מצטער על חטא, השאלה עמוקה על מה אתה מצטער. אם אדם היה מצטער על כבוד השם, על באמת משהו טוב פה שהלך לאיבוד מהעולם, אז הוא הדבר הראשון שהיה עושה, הלוך להתפעל מנחה. אבל הצער הזה הוא מעורבב גם באיזה גאווה שאומרת, איך יכול להיות שאני חטאתי, אני נפלתי, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? מוכזב מעצמי, אני שבור מעצמי, ואז אני עסוק בעצמי, ולכן אני לא עכשיו ניגש לתפילת מנחה. הרב קוק בראות התשובה כדי, כשהוא מדבר על אדם במצב כזה, הוא אומר לו, תראה, אתה שבור, אתה בצער, נפלא,
תחשוב איזה מציאות רוחנית גבוהה זה שאדם בכזה צער גדול על חטא. אז זה עצמו כבר עושר. אז אתה יכול כבר להסתמך, יאללה, אז בוא לתפילה. כלומר, אתה כבר יכול להתרומם מהמקום הזה. אני כמובן שיתחתי פה את הדברים. מה עושה הקדוש ברוך הוא רגע אחרי החטא של האדם הראשון? הוא לא מוכן להניח לו להישאר במחבו. זה אמירה לנו. כלומר, מה הדבר הראשון שאדם צריך לעשות אחרי שהוא חוטא? למרות שהחשק הוא להתחפר במחבו, להישאר במיטה, לברוח, לא ללכת לעבודה, לא ללכת ללמוד תורה, לא לשקוע, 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 הקדוש ברוך הוא מאלץ אותו להיפגש. קורא לו, רש"י אומר, לבוא עמו בדברים, לאט לאט, מרגיל אותו לדיבור. איפה אתה? איפה אתה? אני לא מוכן לוותר עליך. למה? בוא נתחיל לדבר. כלומר, האדם, הדבר הראשון שהוא צריך לעשות אחרי שהוא חוטא, זה לעשות משהו שקושר אותו בכוונה לריבונו של, מחדש לריבונו של עולם. אם זה תפילה, אם זה מעשה חסד, אם משהו ראשוני לצאת מהמקום הזה. ואז, ויאמר, מי יגיד לך כי ערום אתה? מן העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת? זאת הייתה הזדמנות מאוד גדולה. השאלה הזאת היא שאלת הזדמנות. אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, האם אתה מוכן לומר אין הדבר תלוי אלא בי, כמו שאמר לזר, רבי לזר בן דורדיה. האם אתה מוכן להגיד, זה שלי. כלומר, אני לא יודע כבר מי אני, הלכתי לאיבוד, אני מתחבא, אני איבדתי את עצמי. אבל אם אני אשאל אותך, ולמה איבדת את עצמך? אם תגיד, כי אני איבדתי את עצמי, אז יש איזה אני, יש מאיפה להתחיל? אם אתה לוקח אחריות אין הדבר תלוי אלא בי, אפשר משם לצאת למסע של תיקון. לכן שואל אותו, מי אמר לך? מאיפה זה בא? ויאמר האדם, תשובה, מי אמר לי? תשובה, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ ואוכל. כלומר, עוד לפני סיפור של איש ואישה, נגיד, שברגע שבחטאים שלי, אשמים גורמים חיצוניים, אני לא יכול לעשות תשובה. יש בעיה. העונש יגיע גם לאדם וגם לחווה, בטח לנחש, יגיע אחרי שאין נכונות להגיד זה שלי. אם זה שלך, לא צריך עונש. אם זה שלך, אתה עושה תיקון. אבל אם זה לא שלך, אין ברירה. צריך לעבור מסע שיחזיר אותך לגלות מה שלך ומה לא שלך. ויש, היום אנחנו בוקר שירי משוררים, אז יש שיר שבעיניי הוא שיר שצריך להקשיב למילים שלו, של קובי עוז, שקוראים לו תפילת החילוני. מכירים? לא מכירים, לא חשוב. ובתפילת החילוני, יש שם כל מיני דברים, חלק טובים, חלק לא, וחלקם, ואז יש משפט שהוא אומר, מאוד התקדמתי, מוצאי מקופים, ובכל חולשותיי אשמים ההורים. שזה בעצם איזה חיבור קטסטרופלי, ציני גם שהוא עושה אותו, של פרויד ודרווין. בסדר? כלומר, מאוד התקדמתי מוצאי מקופים, כלומר, ההכרה הדרוויניסטית באה ואומרת, העבר תמיד היה יותר גרוע, כי הוא פחות מפותח, הוא יותר קופיפי מאשר אתה שאתה יותר אנושי, וממילא העבר, השורשים הם פגומים יותר. וממילא, תוצאה פרויד, בכל חולשותיי, אשמים ההורים. אם יש יתרון, אז זה כי תורת ההתפתחות זה שאני עכשיו יותר מהדור הקודם, אז היתרון הוא שלי. ואם יש חיסרון, חיסרון שייך לדרוויניזם, כלומר לדור הקודם, אז זה ההורים. ואז יוצא מצב נפשי כזה שאני לא אחראי לחולשותיי. אני לא אחראי לחטאיי. שאם בכל החטאים שלי אחראים ההורים שלי, ההורים שלי, או במקרה של אדם ראשון, אשתי, או במקרה של אנשים אחרים, הכיפוח, הממשלה, החברה, הבוס, לא משנה מה, אז אני לנצח כבול, איבדתי את חירותי. אני כבול על ידי גורמים אחרים שהם לא תמיד ניתנים לריפוי, בכל, במציאות שלי, ואז איבדתי את החירות. בעצם אדם כשהוא אמר, זה אשתי, ואישה כשאמרה זה הנחש, הם אמרו, לא הייתה לנו בחירה חופשית, איבדנו את החירות וגם אין לנו בחירה חופשית לתקן. ואת זה הקדוש ברוך הוא רוצה, חייב להעביר אותם מסע שיתקן את זה, אבל כרגיל, הזמן והעת
ניצחו אותנו. אז מה ניצח אותנו? העת כנראה עוד לא בשאלה, אולי שבוע הבא. אז בעזרת השם ניפגש שבוע הבא. שלום, שלום, שלום.